אבל שלחו, האיש שהיו צריכים לשלוח, זה שהכיר אותם, שהקים את התא, לא היה או לא רצה, אז לקחו איזה פסיכופת בשם אברי זיידנברג, ושלחו אותו למצרים. וכל זה הפטאצ'י, כמו שאמר קישון, היה טמבלים מההתחלה עד הסוף, כל הפעולה הזאת. ודי מהר, אחרי 2-3 פצצות כאלה, המצרים מאוד הדאיגו אותם מה שקורה. ומצאו, תפסו אותם במקרה, איש אחד, נתנזון, אחד מחברי התא, שהביא פצצת תבערה לתוך קולנוע ריו בלב קהיר. הפצצה התפוצצה בכיסו, היא נדלקה בכיסו. מהר כולם רצו לכבות אותו, ואז גילו שזה פצצת תבערה. ואסרו אותו, ודי מהר אסרו את כל חברי התא, כולל בחורה בשם מרסל. והמארגן הגדול, אברי, לקח אוטו וברח. הספיק לברוח. דבר שעורר חשד מאוד עמוק. ואסרו את כולם, העמידו אותם למשפט. נאסר דעתי היה נותן להם חנינה, אבל לא יכול היה. בדיוק לפני זה היה משפט של אנשי התנועה האסלאמית, שהתנגשה, ניסתה להתנקש בחיי נאסר, ושניים מראשיה נתלו. אז אחרי שהוא תלה את האחים המוסלמים, הוא לא יכול היה לחון את כל הישראלים, ושני ישראלים נידונו למוות, אחד התאבד ואחד נתלה. וכל האחרים הלכו לבית הסוהר לתקופה ארוכה. ניתן היה לדעתי להחליף אותם בשבויים מצריים אחרי מבצע קדש. ישראל לא הציע את זה. אני חושב שישראל פחדה שהם יגלו אם ישחררו אותם, אז שחררו אותם רק אחרי 5-6 ימים, הרבה שנים. אברי חזר לארץ, לא, חזר לאנגליה, וראש השב"כ, ש"ב זה נקרא אז, ראש הש"ב, שהיה פסיכופת בשם איסר הלפרין, איסר הראל, איסר הקטן. איסר הקטן, משומט היה קטן, והיה איסר גדול, היה איסר אחר. בשירות הידיעות של ההגנה, שהיה מאוד גבוה. ואיסר הקטן הכניס לעצמו לראש שכל הרשת, כל הסיפור עם הפצצה זה בולשיט. מי שמסר את הרשת היה אברי. ואיך הוא השיג אוטו, ואיך הוא ברח, בעוד מועד, וכו' וכו' וכו'. ושאברי הפך לסוכן מצרי. סובבו אותו. לכן פיתו את אברי לבוא לארץ, ברגע שבה אסרו אותו, בחשאי. כל זה היה חשאי, מילה מכל אלה לא פורסם. ששרת נאם נאום חוצץ להבות על העלילות של הרודן המצרי, המציאו עלילה שישראל היה מחתרת בזה, ותלו אנשים חפים מפשע וכו' וכו' וכו'.